תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני הולכת להראות לכם טכניקה סופר מגניבה לעיצוב עוגה בדוגמת שבר. עוגה סופר מגניבה ששברה את הרשת בשנתיים האחרונות. אין לי מושג איך עדיין לא עשיתי את זה כאן. אני הולכת להראות לכם איך עוטפים עוגה בקרם חמה שיוצא חלק חלק, וזה קרם מאוד נפוץ בחול. את הסרטון הזה הכנתי במיוחד לט"ו באב כדי שתוכלו להכין את העוגה הזאת לאהובים שלכם. הסרטון נעשה בשיתוף פעולה עם מיימונס, ואני הולכת להשתמש באפקה להכנת עוגת וניל, מה שיבטיח לי עוגה גם טעימה וגם יציבה לעבודה בקרם. אז אם בא לכם לדעת להכין את העוגה ששברה את הרשת, פשוט תמשיכו לצפות. אז כמו שאמרתי, אני משתמשת באפקה להכנת עוגת וניל של מיימונס, שופכת את תכולת השקית ומכינה על פי ההוראות שעל גב האריזה. אני מעבירה את התערובת לתבניות בקוטר 16 שאני משמנת בספרי שמן. אם אתם רוצים קוטר גדול יותר של עוגה, אתם תצטרכו להכפיל כמויות. שימו לב שאני מרפדת מסביב בנייר אפייה ושופכת את הבלילה. ואני מכניסה לתנור 170 מעלות 35 דקות עד שכיסם של עינת יוצא יבש. לקרם חמה אני משתמשת ב-400 גרם חמה רכה ו-600 גרם אבקת סוכר. מוסיפה 4 כפות חלב וכפית תמצית או מחית וניל. סוגרים את המיקסר ומתחילים בעיבוד איטי ולאט לאט מגבירים את המהירות. שימו לב שצריך לאבד את הקרם בערך 10 דקות רבע שעה עד שכל אבקת הסוכר נמסה בתוך החמה. אני מוסיפה צבע מאכל ג'ל ורוד וממשיכה לאבד עד שהצבע נטמע בתערובת. ניקח את העוגות שלנו ונחלץ אותם מהרינגים בקלות, נסיר את נייר האפייה, ובעצם כל עוגה אני חוצה לחצי כך שיש לי 4 שכבות. נעבור להרכבה. אני שמה מעט מהקרם ושכבה ראשונה של עוגה. אני מוסיפה מעל סירופ סוכר שהכנתי מכוס סוכר וכוס מים עד לרתיחה, ומוסיפה שכבה יפה של קרם מעל. ושוב, עוגה, סירופ, קרם, עוגה, סירופ, קרם. ואני מתחילה בעצם בציפוי הראשון, ציפוי דק, שנועד בעצם לאסוף את כל הפירורים. אני עושה זאת בעזרת פלטה שעוזרת לי לאסוף את הקרם בצורה חלקה. מכניסים את העוגה למקפיא ל-20 דקות להתייצבות. כשהעוגה יציבה הרבה יותר נוח עכשיו למרוח את השכבה הבאה של הקרם, מורחים קרם בנדיבות, הוא נמרח מושלם, אין לו בועות, הוא נוח לעבודה. ובעזרת קלף, אפשר גם עם פלטה, אני מושכת את הקרם בזהירות, אני בקושי נוגעת בקרם, רק על מנת ליצור מראה חלק. אני משתמשת בסוכריות לבבות של מיימונס שעכשיו אפשר למצוא אותם גם בסופר, ופשוט מצמידה למרכז העוגה. ומכניסים שוב למקפיא לרבע שעה. נעבור לציפוי האחרון. אני שמה קרם בנדיבות מלמעלה ובצדדים. שימו לב שאני לא נוגעת בלבבות. אני שם קרם מעל הלבבות וקרם מתחת ללבבות. זה דורש קצת סבלנות, אבל תאמינו לי שזה מה זה כיף. אני עוברת בפעם האחרונה עם הפלטה או עם הקלף, אבל הפעם הרטבתי את הקלף שלי במים חמים, ואני עוברת ממש ממש בזהירות. גם את הקצוות של החלק העליון אני מושכת פנימה למרכז העוגה. פעם אחרונה למקפיא לרבע שעה. לפס זהב אני משתמשת באפקת צבע מאכל זהב עם מעט אלכוהול. מערבבת עד לקבלת משחה. כך יהיה לי נוח למרוח והאלכוהול יתעדה ויתייבש. ניקח את העוגה שלנו. את שאריות הקרם אני מזלפת בעזרת צנטר M1. ועוברת על פסי השבר עם צבע מאכל הזהב. לסיום, מלא סוכריות לבבות מעל. ותדאם! אוי אוי, כמה שזה יפה! קדימה, מי לוקח על עצמו אתגר? ואני אראה לכם גם איך זה נראה מבפנים. וואי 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 וואי. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות למי אתם הייתם מכינים את העוגה הסופר מושקעת הזאת. לא תהיה מבחן הטעימה כי נתתי את העוגה למישהו שאני ממש ממש אוהבת. יום אהבה, לא? תודה רבה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. ביי יוש!